סרטון חדש, ובסרטון של היום אני ואוהד, שדרך אגב יום רביעי הקרוב הוא מתחתן, אז אני מזמין את כולם לרדת לתגובות ולרשום לו מזל טוב. אני והוא פתחנו את החבילה הכי מטורפת שיש כרגע במשחק, חבילת האירו אפגריד. אבל רגע לפני, אני רוצה להזכיר אתכם שהיום זה יום מרגש, ובטח אתם שואלים את עצמכם למה זה יום מרגש. היום, אם תחליטו לפרגן לי, אני אגיע ל-85,000 סאבים. אז תהיו סוסים, אל תאכזבו, תרדו עכשיו למטה, תחצו על כפתור ההרשמה לערוץ, או שמי שיש לו יוטיוב באנגלית רשום סאבסקרייב, וכמובן תפעילו פעמון בשביל לקבל התראה כל פעם שאני עולה לייב או שעולה סרטון חדש, ולייק על הדרך כי אתם גברים רצח, ויאללה בואו נתחיל בסרטון. יום חג היום. אני עושה טמבל, תראה. לא יוצא פה, רוצה לך נקניקיה. נקניקיה? כמו בסמי. מה הקשר? נקניקיה אחד חצ'ופ, אחד חרדל. רוצה נקניקיה? לא אוכל חרדל. אתה לא עושה נקניקיה? בלי חרדל. יש לי פה אחת. מה? אה? מה עושים היום? אתה רוצה לספר להם? יש גם את אלה, יש גם את אלה. מה זה אלה? עזוב את זה, זה ליום שישי זה. מה זה אלה? מי זה? מי זה? שפיקים. מה זה FGS? שפיקים. סתם שטויות. פיקים לא מעניין אותי. מה? 82 פלוס. לא מעניין. לא מעניין, 82 פלוס. אני 89 פלוס, פחות מזה לא פותח. לא פותח פיקים. יש אירו בייס, אירו! מה זה בייס? אירו! זה אירו רגיל, זה לא המשופרים. זה לא עצום משופרים. בגלל זה הם רשמו בייס. זה לא לך ספק ספקות. טוב, מה זה? יש לנו פה שתי SBC. תראה לי רגע. אבל אתה מזיז את הכל, אתה מזיז את הכל, לאט. סליחה. יש אנשים פה... די, אתה עושה לי קצר בעיניים. מה קרה? קרה משהו? צריך 84. מישהו לא ראה משהו? יאללה, תתחיל, תרוץ. מה אתה עושה? תן לי לפתוח את האדום, יש לי אדום אחד, נשמור את החבילות, יוצא קלפים שלא מונדיאל מחר. לא, חכים, זה למה אדום? מה זה למה אדום? אז זה הפרסים החודשיים, אבל אנחנו לא פותחים אותם. זה לא חודשיים. רגע. זה השבועי. זה בסרטון הבא. זה השבועי, זה לא חודשיים. אין בעיה, אוקיי, אני עושה להם סדר, חכה. תרוץ. לוקח הפעם אנטריד. ריבור סאב, יאנו, כאילו אתה פותח את זה עכשיו, כאילו לא פותח את זה עכשיו. לא פותח את זה, אני שומר את זה עכשיו. את זה אתה פותח. יהיה לכם ציפייה, יהיה לכם. את זה אתה פותח. את זה אני פותח. אמבפה, כותרת. מנה. מה זה? פלאכוביץ', גם טוב, טוב לנו. הוא שחיק. משתמש בו עכשיו. במה? אליט דיוויז'ן, סיזן 1. יאנו, סיימנו סיזן. שתי ג'אמבו. ויש חבילות של 100,000. אתה מבין, יש פה בשר, יש פה בשרניות. והורדה לדיוויז'ן 2. פרדמן כבר חזר לאליט. חזרנו רגע למסע של גבאי, אנחנו נפתח פה את האדום, ולאכוביץ' יצא במשתמש של אוהד, ואחרי זה נעשה פה את האירו אצלי, ואז נעבור לאירו אצלו, יאללה. קח לי טריידבל, אנטריידבל. מה זה הכל? קח לי מה שאתה רוצה, בקיצור. מה אתה לוקח, אנטרייד? אנטרייד. זה טרייד. לא רוצה, רוצה אנטרייד. אני רוצה אנטרייד. אתה טרייד, אני רוצה אנטרייד, אחי. אני רוצה לקבל אמבפה היום. מה קשור אמבפה? אח שלי אמבפה. ממתי? דוד שלי. אמבפה אותו גוון. מה זה? הנה אמבפה, תראה, אמבפה 92. מהכל יכול להיות פה? אמבפה 92. ניימר. ולאכוביץ'. ולאכודימוס. זה בל אחד, איזה טוב. יאללה, למה לא לקחת את בראון? היה בראון. מה, אתה גזען? וגם אצלי, אליט, שתי ג'אמבו ואחד פריים שיעלו בסרטון הבא, אז תעשו סאב. טוב, הם רוצים פה שתי SBC. מה צריך פה? בוא תסביר, אני לא טוב. שלושה שחקנים 86 פלוס. אוקיי. אוקיי? כן. מינימום 86, שלושה שחקנים זה חלק מההתחייבות שלך. חייב. שכל הקבוצה תהיה 85. אוקיי. כליל. לא נורא. ופה 84, שאחד מהם לטים אוף דה וויק. כן. ושני שחקנים יהיו 86 פלוס. זה יותר קשה. אותו דבר. תוכרה? תראה לי אבל מה אתה שם, שלא תשים לי בטעות איזה מישהו שבהרכב. ון דייק? לא, תראה, על מה אתה דפוק? לא טוב. לא, צריך אותו. נקעת, הוא חילוף טוב. שטגן, אתה משחק איתו? לא. נראה לי. לא, לא משחק איתו, לא משחק איתו. ויארי אפשר לשים? כן. נקעת? אברץ זה אנטריד, למה לא שמת אברץ במקום זה? שים אותו אחרי זה, וזה שני צריך אותו. אה, אוקיי. נקעת, אני חילוף טוב. חילוף טוב נקעת. כן, תשאיר אותו. מה יש פה? ליד ספר תורה אין לך כלום. מה, צריך לקנות? ליד ספר תורה אין לך כלום. אין לי כלום? צריך לקנות? שום דבר אין לך, פיליפס. מה עושים? מה עושים מצב כזה? כמה דומים יש לך? בדיוק, אתה צריך לקחת את הכי נמוכים, ואז להשתמש בגבוהים. 2. 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11. זאת אומרת, אני יכול להשתמש בקוריאה, דה וירג', בלינגהם, אפשר להשתמש בהם. כן. אז יהיה בסדר. כן, אתה בטוח? בסוף אתה תראה. בסוף? בבלינגהם אתה משתמש לי? אז על כמה אתה יכול להשתמש? לא הבנתי. אני יכול להשתמש בכמה שאני רוצה בתכלס. איך? אני צריך מינימום מספר מסוים. לא, מטומטם, בכמה אדומים אתה הולך להשתמש לי? שלושה. שלושה מקסימום. משהו כזה. לא, לא מינימום. לא. ואתה בטוח שישארו לי לזה? כן. ל-11 פלוס. כן. תראה לי? ולאכודימוס. אוקיי. אי אפשר להוריד? יוצא כל ולאכודימוס. מוריד, מה זה? בטח מוריד. אחמד אדיסון.
בסדר? מדיסון ביר, סבבה, שים. מה? לא שיש אם נשים נראה את זה עכשיו. מה זה קשור לנשים? אני לא מצליח להבין. זה השם המשפחה שלו, לא? מדיסון ביר. זה מה שתמיד אמרו לי. אם עכשיו נשים יראה את הסרטון הזה. אז מה? מה? אתה רוצה שהוא ימשיך להישאר פה? הלך הזמן צפייה. ועכשיו מה? הנה, נשים חזר. רגע, עכשיו מה אני צריך לשים? סגרנו את ההתחייבות פה. אוקיי, עכשיו... סגרנו את ההתחייבות של ה-80 וזה, ושל אחד מהם. רגע, זה יותר קשה כאילו? יעני יותר קשה. אז שמת את האלה בזה שם, איזה חמור. תלוי, זה אפשר לזרוק? כן, כמו שאני אוהב אותו. לא, זה לא יותר קשה. טוב, טוב, יאללה, אני סומך עליך, אתה יודע שאתה הדוד שלי. ממתי? ממתי שיש מייקל, הבן שלה הוא. ריזמן, טוב לנו. בן דיאלדסים, טוב? טוב, חייב שחקן אחד, 86. הרכו. סלו סנייפ. טוב, שלוש מהירים בהיסטוריה שלי זה היה. ביבשת. סיימנו. סיימנו. יש לנו אירו. יש לנו אירו. אז בואו עכשיו נראה מה אנחנו יכולים לקבל. מוריינטס. לא טוב. אורגיה. הבני פלא טוב. ג'ינולה, אוה מיי גודנס. טוב. דוד ג'ינולה. כל החלשים האלה. למה וולר 424? כי הוא מטורף. באמת? כן. אולי יהיה לי מחליף לזה? פאפין לא טוב. הוא לא טוב זה. מה, מי? זה הבלם, לא? הבלם לא טוב. למה לא טוב? לא טוב, מה הוא ל-700,000? מה הוא ל-מה, אני צריך אותו? אני צריך אותו, יש לי את גומז, 20,000. מה עם ג'י-ג'י או קוצ'ה? ג'י-ג'י טוב לי, נטלי טוב לי, גומז לא טוב, מיליטאו, קרווליו. ריקרדו קרווליו, אתה לא זוכר אותו? קרווליו? ריקרדו קרווליו, בלם מהליגה הספרדית. מרקז, לא טוב. מסצ'רנו, אולי לך קצת. פורלן. פורלן, אתה טוב איתו. אני אהיה טוב איתו, בוודאות. אבל אף פעם לא ראיתי מישהו משחק איתו. לא. קמפוס, לא טוב. נקטה יש לי, לא טוב בכלל. יאיה טורה. מטורף. נחמד, נחמד, לא אשקר. מרקיזיו גם מטורף. סבבה. לוריאן לא רוצה אותו. לא יודע למה, לא בא לי בטוב. קילוויל, סבבה, רובי. למה הם 175,000, אחי? על סמך מה? וואי, 29,000 סולשר, אי מלא. מלחיץ. טוב, פה אין יותר מי לקבל, כולל סתם. ופה גובו 280,000. גובו נחמד. סמורלק 211,000 בחתונה שלך. תן לי את האחרון. לא גרידי. ואלוריאן. היידה אירו. קודם כל, רק לא נקטה, כי יש לי אותו כבר. אנדריד. ולא ג'ינולה. לא ג'ינולה. לא ג'ינולה. הוא לא מתחבר לך. לא, הוא מתחבר. אבל? אני עושה להם הפוך על הפוך, אתה יודע איך זה עובד. מה אתה יודע? זהו, אני יכול לצאת? אתה יכול לצאת לדרך. רק לא צרפת. מה אנחנו אומרים עליו? אני לא יודע, נראה לי שהוא שחיק. אתה יודע, הוא קשר אחורי כאילו, אתה יכול לשים אותו. קשר אחורי, 78 דיפנדינג. אני אגיד לך מה, יש הרבה שמשחקים איתו דווקא טוב. אני באמת לא יודע מה להגיד עליו. כאילו, צריך לנסות אותו, את האמת. לא יודע מה להגיד על המלוכסן הזה. רגע, רגע, בוא נגיד ככה, לא אל. לא אל. תבדוק כמה עולה. איי, איי גם. יכול לשחק RW, LW ו-LM. אז חייב לשים אותו בקיצון. זה קשה לחבר אותו. 140,000, נחמד. יאללה, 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 פתח. אני יכול בקשה? די. יש לי לחץ. די, תעזוב אותי. אני יכול לסטטים. אבל תן לי צוק יאללה תור, יש! ככה! לא, תן לי לראות. הנה, כמו שעשיתי עם הרניים. מי זה? זה רק הוא! זה יכול למשהו אחר, זה רק הוא! בום, נתפס הוא. אוקיי. תן לי ככה ג'ינולה. פתח. תן לי שון. אתה מוכן לזה? לא. אתה מוכן לזה? מה ראשון? צריך שיהיה... פיזיקל 90. שחקן הגנה רק. למה? ג'ינולה גם, יש לו 95. מה? וואו. מה אני רואה? לוסי היה בן 1,000. איך? מי זה יכול להיות? נראה לי בלם זבל. דריבל לא חשוב. ברור שלא. פאסינג לא קריטי. שוטינג לא כזה חשוב. מי יכול להיות? לוסי היה בן 1,000. לוסיו, הם הבאת לי. חמולה. הרמה. 60-70 אלף. הרמה, בטח, מה זה? ארגז. בטח.